אוקיי. כן. היום, יום שני, אם אני לא טועה, ה-14 במרץ, נכון. 2022, כ100 שנה מאז הולדתו של הירש גליק מווילנה, מחבר שיר הפרטיזנים ביידיש. כ80 שנה עברו מאז שיהודים תחת שלטון הנאצים שרו את שיר הפרטיזנים. בגישת קבוצת הלימוד שלנו במסגרת מפעל דוב סדן, היא פגישה אינטראקטיבית מספר 159. ומכיוון שקשה להתעלם ממה שקורה באירופה, אני ארצה להקדיש את החלק הראשון, אולי את כולו נראה, לקריאה, לימוד, ניתוח ופירוש שיר הפרטיזנים ביידיש. לצערי, אתם עכשיו רק אדם וחצי, אתה ואלעזר שהוא באמצע העבודה, שזה מצב ללא תקדים. בדרך כלל, בשעה 6 יש כבר 3-4 ובסוף כ5 אנשים, אבל מכיוון שהתחלנו להקליט, אני אתחיל ונקווה שיצטרפו עוד אנשים. רפאל גולדווסר כתב לי שהוא פורש מהפגישות האינטראקטיביות. אם הבנתי מה שהוא כתב לי, לדעתו הרמה של קבוצת הלימוד שלנו לא מספיק גבוהה בשבילו, וכל אחד זכותו לא להשתתף. היום, בגלל מה שקורה באירופה, בגלל הדברים המזעזעים שאנחנו שומעים ברדיו, על 2,700,000 פליטים אוקראינים, בעיקר נשים וילדים, הבורחים מהפצצות רוסיות על אזרחים, על בתים ששם נמצאים אזרחים, על גל פליטים שמגיעים למדינת ישראל, על תיאורי זוועה שאנשים בפרלמנט האוקראיני, אנשים ידועים, עורכי דין מפורסמים, מספרים לנו ברדיו בארץ, על אונס של נשים על ידי החיילים הרוסיים, ועל כל מיני זוועות מהסוג הזה שמתלווים תמיד לצבא. אני חשבתי ששיר הפרטיזנים מתקופת השואה ימחיש מה מרגישים אזרחים כאשר כוח אויב רוצה לשלול את החופש שלהם. אני מזמין את ולדימיר פוטין להשתתף איתנו בקבוצת הלימוד ולקרוא את שיר הפרטיזנים של הירש גליק לפני 80 שנה,
מכיוון שאפשר להגיד שהשיר הזה מבטא את האמרה שתקווה חזקה יותר מן החיים. אני כתבתי לכם ושלחתי לכם את שיר הפרטיזנים ביידיש, את התרגום של שלונסקי לעברית, ועוד 36 תרגומים של שיר הפרטיזנים בכל מיני שפות אירופאיות, כולל באוקראינית. אבל מכיוון שהמסמך הזה נעשה על ידי שלמה לרמן חברי, ומכיוון שהוא שלח לי אותו, אבל הוא אמר לי שאין לו אפשרות לפנות לכל המתרגמים בעולם שתרגמו ולקבל אישור על זכויות יוצרים מצידם, אנחנו רק נוכל לקרוא את שיר הפרטיזנים ביידיש ולתרגם אותו. את 36 התרגומים בשפות אחרות שלחתי לכם רק לידיעתכם. מכיוון שסופר לי שיש אנשים שמתפרנסים מלהשתמש ברובוטים שבודקים מי מפרסם דברים בלי לקבל אישור של זכויות יוצרים, ואז קוראים לך למשפט ומרוויחים על חשבונך את המצב. אז אני מציע לא להעלות למסך אף אחד מהתרגומים בשפות זרות, אבל את שיר הפרטיזנים ביידיש אנחנו קודם כל נקרא, נתרגם, ננתח ונזמין את ולדימיר פוטין להביע דעתו מה הוא חושב על השיר הזה. יש אנשים בתוכניות שאני שומע ברדיו כל יום, אנשים באוקראינה שטוענים שהמצב מזכיר להם את תקופת השואה. אם זה כך או לא כך, לא אני יכול להגיד ולא אנחנו, שאנחנו נמצאים במקום בטוח. אבל נקרא את השיר, נתרגם אותו לא בצורה ספרותית, שהרי כל תרגום ספרותי מוותר על הדיוק, נתרגם אותו במדויק, כדי להבין מה שרו יהודים תחת שלטון הנאצים, ונשאל את השאלה אצלנו, האם ולדימיר השני, ולדימיר צלנסקי, כן, נשיא אוקראינה, היה יכול לחזור על המילים האלה, יש גם המוזיקה, שאם אני זוכר, מוזיקה של שני מלחינים רוסיים. נתנאל, אתם עדיין רק 2, 1.5? כן. אוקיי. אז אני לא יודע אם אתה יכול להעלות רק את השיר ביידיש. ואם לא... כן, אני יכול למצוא אותו באינטרנט. הוא בסוף, לא באינטרנט. לא, במסמך ששלחתי לך, כי יש כל מיני גרסאות. נכון. שלמה לרמן ואני רוצים לדבר על המסמך ששלמה לרמן הכין. אבל אנחנו יכולים רק לראות את הטקסט ביידיש, והוא בסוף הרשימה.
אני מאמין שהטקסט ביידיש הוא מתחיל, זוג יש אותו גם לא רק באחד של שלמה לרמן, ובגלל זה אפשר להשתמש בגרסה אחרת, לא, אבל אני מסביר לך שיש יותר מגרסה אחת, ואנחנו מנסים לעבוד על המסמך של לרמן שלח, שכנראה התרגומים האחרים הם על סמך הנוסח הזה. השאלה אם אתה יכול רק את השיר הזה בסוף הרשימה של לרמן, אם אתה לא יכול, אז נחפש באתר שנקרא שיר רשת באינטרנט, שם נמצא גם את המוזיקה וגם את הטקסט. אבל מכיוון שאתם 1.5, אז אתה יכול, יש לך במחשב שלך הטקסט ששלחתי לך. כן, כן, אתה אני יכול לעלות, ודאי. אז בבקשה, אבל רק אותו, לא את כל 36. הבנתי מה אתה אומר. לא יראו את 36 עמודים האחרים. אז בבקשה, תעלה את זוג משקי מול ביידיש. הנה. שלמה לרמן עשה עבודה עצומה. הוא חיפש באינטרנט ומצא 36 תרגומים באספרנטו, בלטבית, גם באוקראינית, ברוסית 3 תרגומים וכו'. אבל אנחנו לא צריכים את התרגומים האלה, כי בדרך כלל תרגומים שמנסים לשמור על חריזה וכו', הם מוותרים על הדיוק, ואנחנו רוצים להבין בדיוק את הטקסט. העלית את שיר הפרטיזנים ביידיש? כן. תתחיל לקרוא. אני מציע קודם שתקרא את כל השיר, ואחר כך, לפי השיטה שלנו, נלך שורה שורה. אוקיי. האם אלתר יכול איתנו או לא איתנו? כן, עכשיו אני אהיה בפעילות יותר מלאה, בסדר? אוקיי. האם אתה קיבלת מנתנאל את 38 השירים של שיר הפרטיזנים עם תרגומים לשפות אחרות, ואת הבקשה שלי רק לידיעתך הפרטית, כי יש בעיה עם אישור של זכויות סופרים, אבל היום אנחנו נקרא, נתרגם וננתח את הנוסח המקורי ביידיש. ואתה יכול, כן, נתנאל. איפה אני קיבלתי את זה? נתנאל שלח לי את זה? שלחתי לך במייל, ובינתיים יש את זה פה על המסך. זה במייל, ושיר הפרטיזנים ביידיש הוא בסוף הרשימה. מספר 30. יש לי אותו גם על המסך. כן. אוקיי. אז נתנאל, השיטה תהיה, אתה קורא את כל השיר ברצף, ואחר כך אנחנו הולכים שורה שורה כמו תמיד. בבקשה. אוקיי. זוגנית קיין מול, אז du gehst dem letzten Weg. Trotz Himmelen bleine verstellen blaue Tag. Kommen wird noch unser... קומן, לא קומן, וו ביידיש זה הוא. קומן wird noch unser ausgebenkte Schau. Zweit Apoik ton unser Trott mir seinen Do. Von grünem Palmenland bis Weißenland von Schnee. כן. Wir kommen on mit unser Pein, mit unser Weh. Und wo gefallen ist ein Spritz von unser Blut. Sprotzen wird dort unser Gwura, unser Mut.
סווט דימורגזון. סווט דימורגזון. מורגנזון. כן. בגילדן. und dem Heint. Und der Nachten wird verschwinden mit dem Feind. Under מה? mit dem Feind. Under Nachten. מה זה Nachten? לא, אני לא מבין את המילה הזאת. Nachten. Under Nachten והאתמול. Und der Nächten wird verschwinden mit dem Feind. Hallo. כן. נור אויב פרזמן ותדיזון. נור אויב. נור אויב פרזמן ותדיזור und כיור. כיור. via parol soll gehen das Lied von Dor zu Dor. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Blei. Es ist nicht kein Lied von einer Vogel auf der Frei. Das hat Erfolg zwischen Fallen die Gewend. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. To sognit kein Moll. Kein Moll, okay. Als du gehst dem letzten Weg. Chatscht Himmeln Bleine verstellen bläue Tag. Kommen wird noch unser ausgebenkte שעה, ביידיש שעה זה שו, כן. שו, סווט אפויקטון unser Trott mir seinen Dor. זהו. אלעזר, אתה מבין או שאנחנו, לפני שאנחנו ניגשים לתרגם, אתה מבין בערך? קודם כל אני מכיר את השיר הזה בעברית, אבל גם למדתי אותו קצת ביידיש, חלק אני יודע. אוקיי, השיר בעברית זה תרגום של שלונסקי, אבל אנחנו לא נתעסק בתרגום של שלונסקי, כי זה תרגום פיוטי, ולכן הוא לא מדויק, ואני מעוניין שאנחנו נבין את המילים אחת-אחת, ומה כתוב בהם. לדעתי, את השיר הזה, ועוד מעט תראו את המילים, את השיר הזה, ולדימיר צלנסקי יכול לשיר ביחד עם כל ממשלת אוקראינה. מכיוון שהמילה התחתונה של השיר הזה, המשמעות היא שתקווה חזקה יותר מן החיים. תתחיל, נתנאל, שורה ראשונה. אוקיי, זוגנית קיין מול, דניאל עכשיו נכנס. שלום דניאל. רגע, הוא עדיין לא התחבר, אבל... כן, הוא שומע אותנו, צריך להסביר לו שהוא צריך להסתכל, האם הוא קיבל מה ששלחתי לו? הוא אמור? מה? אני חושב שכן. אני מאמין שכן, רק רגע. כן, הוא קיבל. והוא שומע אותנו? דניאל? כן, קיבלתי. שלום דניאל, אנחנו עכשיו, באת קצת מאוחר, היה לנו מבוא קטן, אנחנו קוראים, מתרגמים ומנתחים את שיר הפרטיזנים, שחיבר הירש גליק מגטו וילנה, ואני הזמנתי את ולדימיר פוטין להשתתף בקבוצת הלימוד שלנו, ובסוף נשאל אותו מה הוא חושב על השיר הזה. אז נתנאל, תקרא עוד פעם את השורה הראשונה. אוקיי,
זוגנית kein מול, אז du gehst dem letzten Weg. אז... תנסה, תחזור על 2-3 מילים, תנסה לתרגם. אוקיי, זוגנית kein מול. עד פה. כן. אל תגיד אפילו פעם אחת. לעולם. לעולם אל תגיד. זה התרגום המדויק. כן? אין מול זה פעם אחת. כן מול זה אף פעם. לעולם. כן? אז du gehst, כן, אז du gehst dem letzten Weg. לעולם אל תגיד כשאתה הולך, לא לעולם אל תגיד שאתה הולך, כן. אני לא יודע מה זה letzten, אבל Weg זו דרך. שאתה הולך בדרכך האחרונה. לעולם, כמו lost. לא, let's זה כמו last, האחרון. שאתה, השורה הראשונה היא הנותנת את המשמעות לכל השיר. על נא תאמר, איך אומר שלונסקי, על נא תאמר, הנה דרכי האחרונה. זאת אומרת, לעולם אל תאבד את התקווה. זוהי שורה שכל אוקראיני בימינו יכול להזדהות איתה. שורה שנייה. חוצ'ט הימלן בליינה פרשטלן בלויטוטג. המילה חוצ' זוהי מילה סלאבית, ואנחנו נתרגם אותה אף על פי. חוצ' הימלן בליינה, אף על פי השמיים של בליינה, של עופרה, החומר הכימי שמקטין את האור של השמיים, שעושה אותו אפור. על נא תאמר, הנה דרכי האחרונה, אף על פי ששמיים חשוכים כאילו הם מכוסים בעופרה, כן? פרשטלן בלויטג. השמיים פרשטלן, הם מכסים, כן? או ברוח של פורים, זיך פרשטלן זה להתחפש. אז אף על פי ששמיים פרשטלן בלויטג, מכסים על ימים כחולים, על התקווה שמסומלת על ידי ימים כחולים, על נא תאמר, הנה דרכי האחרונה. שורה הבאה, נתנאל. Kommen wird noch unser ausgebenkte Show. כן. קומן זה כמו קום באנגלית? נכון. אוקיי, ות זה פועל עזר של זמן עתיד. נוח זה אולם, אבל... עוד, בוא נוח, פה זה עוד תבוא. עוד תבוא, unser ausgebenkte Show. מי יבוא? ausgebenkte שעה שלנו. כן. מה זה ausgebenkte? בנקן ביידיש, להתגעגע. עוד תבוא השעה שאנו מתגעגעים בה, במקרה של היהודים בשואה, כאשר היטלר יובס. במקרה של יהודי אוקראינה, אם הם היו שרים, ויכול להיות, הרי יש תרגום לאוקראינית, עוד תבוא השואה שאליה היהודים באוקראינה מתגעגעים, כאשר הם יוכלו להמשיך להיות אומה עצמאית ללא עול של כובשים,
וחיילים שאנחנו שומעים ברדיו, שאונסים נשים אוקראיניות. זה לא תפקידם של חיילים. הלאה. שורה הבאה. כן, כן. סווט אפויק טון אונזר טרוט, מיר זיינן דו. זאת אומרת, באה השורה הקודמת ואומרת, עוד תבוא השעה, אויז גבנקטה. בנקן אמרנו שזה להתגעגע. הפרפיקס, הקידומת אויס, שעם נתנאל ראינו אותה לפני כמה שבועות, זה עשיית פעולה או השגת מטרה עד הסוף. כשאתה מתגעגע עד הסוף, ואז מתקיים מה שאתה מתגעגע, השורה שקראת עכשיו מתארת איך הגעגוע הזה יתקיים. תקרא אותה עוד פעם ביידיש. סווט, כאילו סווט, אפויק טון אונזר טרוט, מיר זיינן דו. סווט אפויקטון. פויק זה, נו, איך אומרים בעברית? טמבור. טוף. סווט אפויקטון, פועל עזר של זמן עתיד וט, יישמע קול של טוף, ומה הטוף הזה יגיד? נתנאל? אנחנו פה. זאת אומרת, הניצחון של העצמאות, של ההשתחררות מהיטלר, באוקראינה קוראים לו פוטלר, הטוף יודיע, אנחנו פה. יבוא סוף למה שקרה תחת שלטון היטלר, יבוא סוף למה שקורה בימים אלה, ואני שומע ברדיו ש100% של אנשי אוקראינה מאמינים שיבוא הסוף לפלישה. האמונה והתקווה יותר חזקה מן החיים. אנשים מתים בימינו, כפי שאני שומע ברדיו, כאשר במוחם התקווה מקננת שהעסק הזה באיזשהו שלב ייגמר, ואוקראינה תישאר אוקראינה. אני מנסה להסביר לאדון ולדימיר פוטין מה השיר הזה אומר, ומה האוקראינים שאולי שרים אותו בתרגום אוקראינית, שקיים הוא תרגום כזה, יכולים להרגיש. שורה הבאה, נתנאל. פונגרינם פלמנלנד. פלמנלנד, ביזווייסנלנד פון שני. פונגרינם פלמלנד. פלמלנד ארץ הדקלים. פלמה. כן. פונגרינם פלמלנד. החל או התחל מארץ הדקלים הירוקה. ביזווייסנלנד פון שני. עד לאדמה הלבנה משלג. עד לארץ הלבנה משלג. זאת אומרת, אם אני מבין את הקוד שהירש גליק חשב עליו כשהוא כתב, והוא הרי היה יהודי מווילנה, הגרינר פלמלנד זה ארץ ישראל. ביזווייסנלנד פון שני, עד לאירופה. שורה הבאה, נתנאל. ארץ ישראל נתפסה כירוקה? עצי הדקל, כן? עצי הדקל הירוקים. כן, כן, כן. אני ככה מבין את זה. כן, אוקיי, שורה הבאה. מירקומן און מיט אונזר פיין,
mit unser Weh. מרקומן און, איך היית מתרגם? אנחנו באים בלי. לא, כאן, רגע, נתנאל, אתה תרגמת און כבלי, זה נכון, כאשר און זה מילה נפרדת. אבל מהו הפועל בשורה הזאת? קומן און. נכון, און קומן. און קומן, קומן זה לבוא, והפרפיקס און, כשמתפקד כפרפיקס, נכון שהמילה און לבד זה בלי, אבל פה היא לא לבד, פה היא דבוקה לפועל קומן. און קומן, דניאל, איך היית מתרגם? דניאל שומע אותנו? און קומן? כן. איך להגיד את זה? שהגיע אולי. תראה, קומן זה לבוא, אבל מה מוסיף הפרפיקס און בפועל און קומן? זו השאלה. אלעזר, אתה יכול לעזור? באים. לא, באים זה קומן, אבל מה מוסיף התוספת און קומן? נתנאל, תיזכר במה שדיברנו בשיעורים הפרטיים שלו לגבי הפרפיקס און, יש לך, אין לך מחברת לפניך. כן. יש לך או אין לך? אני גם זוכר אבל שזה משהו שגורע, כאילו משהו... אוקיי, אז אני אסביר. תראו, למי שהצטרף אחרי שדיברנו על פרפיקסים, גם דניאל וגם אלעזר, אני צריך להסביר. ביידיש יש יותר מ-35 קידומות שאתה יכול להדביק לכל פועל. במקרה שלנו, הקידומת און, כשאתה מדביק אותה לפועל קומן לבוא, היא משנה במקצת את המשמעות. עדיין הפועל און קומן קשור ללבוא, אבל איך לבוא? מיר קומן און, אנחנו מגיעים, אנחנו באים, אבל איך? מה מוסיף הפרפיקס און? אז אני אומר, כאשר מדביקים את הפרפיקס און לכל פועל, ובמקרה שלנו לפועל קומן, אנחנו מוסיפים משמעות שהפועל, המעשה נעשה הרבה ובכמות גדולה. זאת אומרת, כאשר נתנאל קורא מרקומן און מיטונזר פאי מיטונזר וי, מרקומן און, אנחנו מגיעים במסות, אנחנו מגיעים רבים, מיטונזר פיין, אנחנו מגיעים כולנו ביחד עם הפיין, כמו באנגלית, עם הסבל שלנו, אנחנו מגיעים, מיטונזר פיין, מיטונזר וי, אנחנו מגיעים עם הסבל ועם זעקת הכאב שלנו, ולאן אנחנו מגיעים? אני מבין, לשחרר את ארצנו המותקפת על ידי היטלר, האוקראינים יגידו על ידי פוטלר. שורה הבאה, נתנאל. Und wo gefallen ist ein Spritz von unser Blut? Und wo gefallen? איך היית מתרגם? והיכן, אני לא יודע מה זה גפל. פל, מה זה פל? To fall. אוקיי, והיכן נופלת? והיכן, wo gefallen, יש לך פרפיקס, יש לך פרטיציפ של זמן עבר, ג. נכון. wo gefallen סיז, ואיפה שנפל, סיז גפל, נפל, ואיפה שנפל, המילים הבאות, השפריץ פון unser Blut,
אתה תוכל אפילו בלי לדעת לתרגם, כי היידיש הזאת נמצאת בעברית. ואיפה שנפל שפריץ פונונזר בלוט. תרגם. שפריץ מהדם שלנו. נכון. ואיפה שנפל נטז של דמנו, במלחמה נגד האויב, ככה אני מבין את השיר. הלאה. שפרוצן ותדורט אונזר גבורה, אונזר מות. אונזר מה? שפרוצן ודורט? מות. מות. מם ובטט. אחרי אונזר. גבורה. אונזר גבורה, אונזר מות. כן. עושה כאן הירש גליק, מחבר שיר הפרטיזנים, דבר מחוכם מאוד. שפריצן ושפרוצן. שפריצן זה להתיז, נטז. שפרוצן זה לנבוט. נבט שעולה. אם יש קשר בשורש שפריצן ושפרוצן, אני לא לינגוויסט כדי להגיד לכם בטוח, אבל יכול להיות, הרי שפריץ זה נטז, ושפרוץ, כאשר צומח, מתחיל לצמוח, כמו במרץ, משהו בענף, אז גם הוא איזה נטז שיהפוך אחר כך לפרי או לפרח. אז איפה שיהיה נטז של דמנו, שם יפרח ושפרוצן, שם יפרח אונזר גבורה, אונזר מות. על ידי כך שאנו נשפוך דמנו בעד אוקראינה, בעד יהדות בארץ היהודים בשואה, שם תצמח הגבורה שלנו, אונזר מות, ואומץ הלב שלנו. לא לחינם קוראים לשיר הזה שיר הפרטיזנים, שיהודים ביערות בזמן השואה היו שרים. שורה הבאה. צוות די מורגנזון בגילדן אונס דם היינט. אוקיי. צוות די מורגנזון. תנסה לתרגם. זה, ואת פועל עזר של זמן עתיד, די מורגנזון שמש הבוקר, הזריחה אולי? כן, מה היא תעשה? טיבט זה רק פועל עזר של זמן עתיד. נכון, אז היא בגילדן אונס דם היינט. מה זה בגילדן? יש לנו פועל פה, יש לנו פרפיקס, אבל נתנאל, אתה יודע שפות, תלך עם האסוציאציה. השמש של מחר, מורגן, כן, מחר, השמש של מחר, מה היא תעשה? צוות בגילדן. תנחש. אני לא יודע מה זה גילד. מה זה מזכיר לך באנגלית? גולד. נכון. אז השמש של מחר, היא תצבע בצבע זהב, אונס לנו דם היינט. את היום. לא, את הרגע הנוכחי. היינט זה כיום, את הכיום. זאת אומרת, שמש המחר תצבע בזהב, זאת אומרת, בצבע אופטימי את ההווה, כשאנחנו נגיע, כן? ונגרש את הפולש. שורה הבאה. Unternächten wird verschwinden mit dem Feind. Unternächten, והאתמול, נכטן זה אתמול. זאת, המחר יפיק, ייתן לנו תקווה.
ונדרנכטן והאתמול, מה יקרה איתו? ותפרשווינדן. ואת פועל עזר של זמן עתיד, פרשווינדן, ייעלם. האתמול ייעלם מיטן פיינט, או מיט דם פיינט. האתמול ייעלם עם האויב. לא לחינם, זה שיר כולו של תקווה החזקה יותר מן החיים. אולי אנחנו נמות, אבל אנחנו נשיג את המטרה כעם. שורה הבאה. נור, אויב, אויב, איך אמרנו שזה? אויב, אויב. ביידיש, כן? זה לא מילה עברית, אז א', ו', י', זה אויב. אני חשבתי שזה מילה... לא, זה לא מילה עברית. נור אויב. נור אויב, פרזמן ותדיזון אינדם קיור. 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 נור אויב. אני לא יודע מה זה אויב. מה זה אויב? אם, שמה, אם. נור, אבל, פה נור זה אבל אם פרזמן ות, עוד פעם, פועל עזר של זמן עתיד, אוי סבט פרזמן להתמהמה, לאחר, אבל אם יתמהמה, דיזון, אם השמש תתמהמה, לא כמו שאנחנו מקווים, כן, היא לא תופיע כשאנחנו רוצים. אוי פרזמן ותדיזון, ואם השמש תתמהמה, אם הניצחון לא יגיע מהר כפי שאנחנו מקווים. איפה היא תתמהמה? אינדם קיור. היא תתמהמה בתוך, ופה המילה קיור, אני צריך להסביר הסבר היסטורי מדויק. בשום מילון ביידיש, לדעתי, לא תמצאו את המילה קיור. דניאל, יש לך מילון לידך? לא, דניאל? אבל... מילון יידיש משהו? יש לך? לא, אין לי, אבל אולי עם האייפון אני יכול. מה המילה? מה שכתוב בטקסט, קיור, ק' פתח, י' קמץ ר'. אני מתערב איתך שלא תמצא. אלעזר, יש לך מקרה מילון לידך? הוא אומר שלא. אוקיי. לא, אין לי. דניאל, תנסה. אני שולח אותך לחפש דבר שאני חושב שאיננו. כן? אבל אני לא רוצה לסמוך רק על הרגשה שלי. נתנאל, לך אין אף מילון? לא, אבל? אני יכול לחפש במורפיקס, אולי להם יהיה. בבקשה. הבעיה זה שאין לי נקדן, אז זה קצת קשה. לא, אז בלי הניקוד. אז הוא צריך לזהות את מה כן. שנחש. זאת, שניכם לא תמצאו, אבל אז יהיה לי עובדה שאוכל להסביר למה לא תמצאו. דניאל מוצא משהו או לא מוצא משהו? לא, לא מצאתי. לא מצאת, אז אין במה שחיפשת. ונתנאל? גם אני לא מוצא. אוקיי,
אז בואו נסכם התחלת ההסבר שלי, שכנראה בשום מילון לא תמצאו את המילה כיור. ולמה? ולמה? המורה שלי ללשון וספרות יידיש בסמינר למורים בבואנוס איירס, כאשר הוא לימד אותנו את שיר הפרטיזנים, שם המורה היה שמואל רוז'נסקי. הוא הסביר שהמילה כיור, כפי שהיא כתובה, לא קיימת ביידיש במילונים, מכיוון שזוהי מילה מן הקומפוננט בעברית. וכאן אני חייב להגיד שביידיש יש הרבה מילים מן הלשון העברית, רוב המילים מן העברית בתוך היידיש, כותבים אותם כמו בעברית, אבל יש מילים מסוימות ביידיש מתוך העברית, ששכחו כבר שהם באים מן העברית, ולכן כותבים אותם כאילו זוהי מילה ביידיש. והמילה כיור זו מילה כזאת. אני עדיין לא אגיד לכם מה אמר לי המורה שלנו בסמינר למורים רוז'נסקי, איזו מילה זאת כיור בעברית. קודם אני אתן לכם דוגמה של מילה שבחיים לא הייתם מנחשים שהיא באה מעברית. גם כותבי מילונים ביידיש לא הכניסו אותה כי לא ידעו שהיא באה מעברית. וזוהי המילה תומר. דניאל? זה תומר. נכון, אבל אני שואל את דניאל, איך אתה היית מתרגם תומר? תומר, להחזיק. איך אמרת להחזיק? לא יודע, עם תמור, התכוונת? תן דוגמה ביידיש, תנסח משפט ביידיש עם תומר. ביידיש קשה לי. אוקיי, אלעזר, אתה יכול לנסח משפט ביידיש במילה תומר? לנסח משפט ביידיש של המילה תומר? כן. פוסט תומר, אויפן וגן זה. לא קלטתי, עוד פעם? להגיד ביידיש? כן. פוסט תומר, אויפן וגן דוס. לא. זאת אומרת, אתה מבין מה זה תומר? אתה יודע לתרגם את המילה תומר? אחרי שאמרנו שזה תומר, אז אני ניסיתי לחבר משפט. זה יותר שם של תומר. לא, אני שואל אם יש לך ידיעה קודמת, לפני שנתנאל יתפרץ אלינו. לא. נתנאל צריך להיות האחרון, כי הוא כבר יודע יותר. אז אני לא מכיר. אבל קייר, כמו שכתוב פה, במילון זה... קיור. לא, אני לא מדבר על קיור. אני הולך אחורה ואומר, יש עוד מילים. בסוף אני אגיד לכם מה זה קיור. אני הבנתי, בינתיים מצאתי את המילה, אבל... איזה מילה? איזה מילה מצאת? קיור. איפה מצאת? לא, אבל זה לא קשור, זה קשור. קיור זה לקרו, לבירה של מצרים, כאילו. ככה כותבים במילון. אני לא מבין מה מצאת, מה התרגום של קיור איפה שמצאת?
כתבתי קוף א' י' א' ר' במילון יידיש. איזה מילון? איזה מילון בגוגל, אבל כתוב... ומה התרגום? מה? ומה מצאת? מצאתי, אבל זה לא קשור, זה הבירה של מצרים, קיירו. ככה כותבים. אני לא מבין מה שאתה אומר. כן מצאת תרגום של קיירו או לא מצאת? מצאתי, אבל אני אומר, הם מתרגמים הבירה של מצרים קיירו. קהיר. אז לא מצאת, גמרנו, אז זה לא, אמרנו בסדר, קודם, שאתה לא נמצא. עכשיו אני בעניין אחר, עכשיו אני בא ואומר שביידיש יש מספר מילים שבאים מן העברית, אבל כותבים אותם כאילו זה ביידיש, כי שכחו מאיפה הם באים. ואני נותן עכשיו דוגמה עם המילה תומר. ואני אתן דוגמה עם המילה תומר. הסבתא שלי, נגיד, רואה שאני יוצא, זה דוגמה היפותטית, סבתא שלי רואה שאני יוצא מהבית, כאשר בחוץ -4 מעלות, והיא רואה שאני יוצא עם חולצה, אז היא אומרת לי, tu on a sweater, אונטון, תלבש סוודר, תומר וזין קלט, תלבש סוודר, תומר, שמה יהיה קר, תומר, שמה. אבל ביידיש כותבים תומר ת' א' קמץ מ' עין ריש. ואז אני שואל את נתנאל, מה פה קורה פה? הרי אמרתי לפני רגע שמילים עבריות ביידיש כותבים אותם כמו בעברית. אז למה יש מילים כמו תומר, כמו קיור, שבאים מן העברית? ונתנאל אמר שתומר זה תומר, איך הוא יודע? אני רוצה רק להשלים. זה כן. שם שתומר, כמו השימוש התלמודי. שם שתומר שירד שלג. או... נכון. אז בטח התומר נשמט והמשמעות של שמה נשארה. יפה, אבל איך זה קרה? איך זה קרה שהיהודים שכחו? הרי היהודים שומרים על הכתיב העברי, בלי הניקוד, אבל האותיות כמו בעברית. למה במקרה הזה הם חושבים עד היום, כן? לא תמצאו את זה בשום מקום במילונים, שתומר בא מתומר. רק במקום אחד אולי. אני כתבתי ליצחוק ניבורסקי, שפרסם מילון של מילים עבריות ביידיש לפני שנים, 3 מהדורות, אמרתי לו, לא הכנסת את המילה תומר. זה בא מן העברית. גם הוא לא ידע. אז אני שואל את נתנאל אם הוא זוכר, אולי פעם הסברתי, איך זה קרה? שיהודים לא שוכחים שהמילה עברית ביידיש קיימת, וכותבים אותה כמו בעברית. מה קרה עם תומר? מה קרה עם קיור? אבל קודם, מה קרה עם תומר? נתנאל, אתה זוכר? אולי עוד לא היית. אני לא זוכר, אבל אני רוצה לנסות להציע הצעה. בבקשה. בהתחלה באמת השימוש של תומר היה שם שתומר, אבל בגלל שאנשים מדברים ומטבע הדברים הם גם נוהגים לקצר את מה שהם מדברים, אז הם השמיטו את השמה, וככה אנחנו איבדנו את השם, אבל המשמעות של שמה עדיין נשארה. אבל האנשים מדברים ביניהם יידיש. מה פתאום שיכניסו את המילה תומר ולהפוך אותה לתומר? תומר זה נראה לי פשוט איך שהוגים מילים, כן? הופך לאו, הרבה פעמים. כאילו, כן, אבל כדי להגות את המילה התלמודית,
הם צריכים לדעת תלמוד. הם יודעים תלמוד. הם לומדים תלמוד כל הזמן. זו אפשרות, אבל עכשיו אני אספר לכם איך אני הגעתי לראות מאיפה בא התומר בכתיב פונטי ביידיש, כאשר מי שכתב את זה, התכוון לעברית. שהרי כמו שאמרתי קודם, יהודים שומרים על הכתיב בעברית. למה לא שמרו על הכתיב של תומר? מה פה קרה פה? ואני מסביר. זה יהיה סיפור קצת ארוך, אבל זה סיפור ששווה לספר אותו. כי בדידי הווה עובדה, זה קרה איתי. וכשזה קרה איתי, נדמה לי שהייתי הראשון שהבין למה התומר העברי הפך לתומר בכתיב פונטי ביידיש. תת א' קמץ מם עין רש. סיפור שהיה כך היה. ותשמעו אותי בסבלנות, כי אני כאילו מתחיל לדבר על משהו שלא קשור, אבל זה קשור ועוד איך. יום אחד, ואני סטודנט ל-MA בחוג ליידיש באוניברסיטה העברית. וראש החוג שלי הוא פרופסור חונש מרוק. והוא אומר לי ככה, אני פוגש אותך בבית הנשיא השלישי של מדינת ישראל, זלמן שזר, רובשוב. ביום זה וזה, בשעה זו וזה, אתה מתייצב, כי אנחנו הולכים לדבר עם נשיא המדינה, הוא מבקש שאני אמציא לו סטודנט שיעזור לו במשימה שיש לו, ובחרתי בך, אתה תבוא, נבוא לנשיא ונשמע מה יש לו להגיד. אני כמובן מאוד התרגשתי, לא כל כך בגלל שפרופסור שמרוג בחר בי, הוא ודאי יכול לבחור תלמיד אחר. אני התרגשתי כי הסבתא שלי, בובה חבליה, ילידת העיירה סטולפצה, שטייפס בפי היהודים, ברוסיה הלבנה, היא חיה בעיירה ששם שזר נשיא המדינה קיבל את חינוכו. אבל יותר מזה, ב-1957, כשאני תלמיד בסמינר למורים של הקהילה היהודית בבואנוס איירס, ואני תלמיד בכיתה הגבוהה ביותר של הסמינר למורים, הגיע זלמן שזר שעוד לא היה נשיא המדינה, 1957, הוא מגיע, היה לו אז תפקיד נדמה לי בהסתדרות, כראש איזה אגף לתרבות, והוא מגיע לארגנטינה לראות איך מחנכים את היהודים שם. והוא בא לבקר בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית. והוא נכנס לכיתה שלנו עם מנהל הסמינר יוסף מנדלסון. והוא בא לראות מי הם האלה שלומדים להיות מורים בבית ספר יסודי במערכת החינוך היהודית. לא אגיד לכם מה עשינו בכיתה.
היינו בני 16, עם הרבה הורמונים. אני לא השתתפתי, אבל אני ושניים מחבריי ישבנו בשורה האחורית. ובזמן שמנדלסון מציג את שזר, החברים שלי התחילו לדפוק עם האצבעות על השולחנות ולנגן את קבלריה רוסטיקנה של מסקני. כן? עם האצבעות. משורת נעורים. אני מבית טוב, אני אומר את זה במרכאות, אני לא מפריע במעמדים כאלה. אבל הם השתעשעו. באותה שנה הגיעה למשפחתנו שמועה ששזר מחפש את היהודיה הכי זקנה משטולפצה, מעיירת נעורה, והוא רוצה לפגוש אותה. זו הייתה בו בחבלי, הסבתא שלי. כן? לצערי, אני לא התעניינתי אז בגיל 16, האם סבתא שלי כן פגשה אותו או לא פגשה אותו. ועד היום אני לא יודע. אז כאשר פרופסור שמרוק אמר לי לבוא ביום זה וזה, בשעה זו וזו, התלבשתי במיטב מחלצותיי, ובאתי לפגוש את שזר. לא ידעתי מה הוא רוצה. ואיך שאני יושב בחדר ההמתנה, יוצא פרופסור שמרוק מפגישה קודמת עם שזר, ביחד עם פרופסור אטינגר, פרופסור להיסטוריה יהודית ידוע ביותר באוניברסיטה העברית. ועם עולה מרוסיה, אחד שהשתתף במרידות של יהודים במחנות תחת שלטון הנאצי. כרגע ברח לי השם, מאוד מפורסם. פגישה הקודמת הייתה פגישה עם שזר, עם אותו מורד יהודי. אני מתנצל שכרגע אני לא זוכר את שמו. אם הוא היה אוקראיני או לא, אני מבטיח לעצמי, לא לכם, מבטיח לעצמי, שברגע שאזכר בשמו, אני אבדוק בגוגל. כי גם זה חלק מהביוגרפיה שלי. ואז האיש הולך, פרופסור אטינגר הולך איתו, ופרופסור שמרוק מזמין אותי לבוא איתו לחדר של שזר. אנחנו נכנסים, שזר יושב מצד אחד של השולחן, ופרופסור שמרוק ואני מהצד השני, במשרד שלו, הנשיאותי. פעם ראשונה שיצא לי לפגוש נשיא, ואני התלבטתי בקרבי איך לעזאזל פונים לנשיא של מדינה יהודית. באותה שנה, זה היה 1970 או 71, אני בסך הכל הייתי יחסית עולה חדש, עליתי לארץ ב-1960, אומנם הייתי כבר כ10 שנים בארץ, אבל הדרת פנים של נשיא ראשון שפגשתי בחיי במדינה יהודית, התלבטתי, אני יושב שם וחושב בקרבי איך אני אפנה לשזר, כן, שהוא חלק מהביוגרפיה שלי.
האם אני אגיד, הוד מעלתו נשיא מדינת ישראל השלישי, או שאני אגיד לו, כבוד הנשיא, איך אני אדבר אליו? אז אני החלטתי בליבי, וכל זה קורה בשניות, כן? כי אנחנו כבר יושבים שם. החלטתי בליבי שאני אחכה לראות מה פרופסור שמרוק עושה, ולפי זה מתחילה הפגישה, פרופסור שמרוק קם בכיסא, כבר ישבנו, הוא קם, מזיז את חצי גופו מעל השולחן ואומר, שמה שזר. טוב, הבנתי. נרגעתי. מה היה העניין? אני מזכיר לכם שאנחנו צריכים להסביר את המילה תומר, כן? אני לא שכחתי. ואז שזר מדבר אליי ומדבר אל שמרוק, הוא מסביר לי. אבל לפני שאני אגיד מה הוא הסביר לי, אם אתם לא יודעים, אתם חייבים לדעת שזלמן שזר, כשהוא גר במוסקבה, וגם אחר כך, הוא היה לא רק מנהיג ציוני, הוא גם היה חוקר של תולדות תרבות העם היהודי. כתב מאמרים הרבה, גם על משיחיות, וגם ישב בספריות במוסקבה, ועבר על כל ספרות השו"תים. יודעים מה זה ספרות השו"תים? נתנאל. ודאי שאנחנו יודעים. ספרות שאלות ותשובה רבניות בספריות של מוסקבה. תאמינו לי שיש שם אוצרות. הוא עבר על עשרות ספרי שאלות ותשובות רבניות, החל מהמאה ה-14, 15, 16, 17, ומה הוא חיפש? שזר אהב מאוד יידיש, כל חייו. הוא חיפש, הוא מצא את הדבר הבא. כאשר יש סכסוך בין שני יהודים, במאה ה-14, 15, 16, 17, 18, 19, הם כיהודים שומרי מצוות, בדרך כלל בעבר, רובם, באים עם הסכסוך שלהם לא לערכאות של הגויים, הם באים להתדיין בבית דין יהודי, במושב של תלתה, במושב של 3 דיינים, ושוטחים את טענותיהם בפני הרבנים, והרבנים שומעים את הטענות, בסוף פוסקים מה שפוסקים על פי ההלכה, ובסוף מוציאים ספרים איפה שמתארים את מעמד המשפט, מה אמרו בעלי הסכסוכים. עכשיו, איך יכלו הרבנים לזכור בעל פה כל מה שקורה במושב תלתה, בבית הדין? לא צריכים לזכור שום דבר. הטכניקה הייתה שבמושב של 3 דיינים באים הליטיגנטים, בעלי הסכסוך, בצד יושב לבלר,
הוא רושם מילה במילה את מהלך המשפט, כולל מה שהמסוכסכים אומרים לרבנים. ובאיזו שפה מדברים הליטיגנטים? אתם מנחשים? ביידיש כמובן. כמובן. למה? מי יודע עברית? רק תלמידי חכמים יודעים עברית. איך אתה אומר? רק תלמידי חכמים יודעים עברית. מי שצריך לדעת עברית, מי שצריך ללמוד תורה כל היום וכל הלילה. אז למה הם מדברים ביידיש? אולי יכולים לדבר ברוסית, בפולנית, אני יודע, בגרמנית. למה ביידיש? כי המשפחה שלהם מדברים ביידיש, החברים שלהם היהודים מדברים ביידיש. נו, אז מה? אז גם שהוא לא ידבר יידיש. זה כמו לחיות בגרמניה בלי לדעת גרמנית. רגע, אבל הדיינים, אני מאתגר אותך בכוונה. אתה בכיוון הנכון, אבל הדיינים הם לא יידישיסטים. הם לא מתים לשמוע מילה ביידיש כמו היום, קולגים מסוימים שלי, כן? שרק מוכנים לדבר ביידיש ולא לגעת במילה עברית. הם דיינים. אז למה שהליטיגנטים ידברו ביידיש? מה, אי אפשר בשפה אחרת? שהגויים לא הבינו. רגע, מי מדבר? דניאל. מה אתה אומר, דניאל? אולי שזה לא יצא, שהגויים לא הבינו. לא, זאת לא הסיבה לדעתי. אלעזר, למה? אלעזר יצא כי נגמרה לו הסוללה בטלפון ולא היה לו מטה. למה? אתה בכיוון, אבל יש סיבה ברורה. גם בלה פה, כן? מה? בלה גם נכנסה לפני 3 דקות בערך. שלום בלה. שלום, ואני מתנצלת שלא יכולתי להיכנס קודם. בסדר, אנחנו מבינים שכל אחד עושה מה שהוא רוצה. בלה, מה שאנחנו עושים עכשיו, אולי פעם את זוכרת שדיברנו, אבל אני אגיד במשפט אחד או שניים מה קורה. הלילה לא ישנתי. למה? ישנתי, אבל כמה שעות לא. וכמה שרציתי לישון, לא ישנתי, כי בראש שלי, אני מדבר מה שקרה לי, כן? התנגן שיר הפרטיזני. זוג נשקי מולז דוגייזדם לצנודה. ואמרתי בליבי, כנראה שמה שקורה במזרח אירופה מטריד את מנוחתי גם בצורה בלתי מודעת. והחלטתי שהיום אנחנו קוראים את שיר הפרטיזנים שהירש גליק, שנולד בדיוק לפני 100 שנה, חיבר לפני כ-80 שנה, כדי לבטא את הנחישות של יהודי וילנה לא להיכנע להיטלר, ולבטא את העובדה שתקווה יותר חשובה וחזקה מן החיים. ואמרתי, הבה נזמין היום בגישה האינטראקטיבית שלנו את הוולדימיר המפורסם היום, לא היהודי מקייב שקראנו אצל ברטונקלר, אלא נזמין את ולדימיר פוטין להצטרף לקבוצת הלימוד שלנו. יש תרגום לאוקראינית של שיר הפרטיזנים. נזמין אותו ושמישהו יסביר לו התרגום שלנו של השיר, וגם זלנסקי שגם שמו ולדימיר יכול להצטרף ולחשוב האם השיר הזה מבטא את מה שאנשי אוקראינה כיום אומרים בנחישות מפתיעה, כן? שהיא מתאימה לשיר הפרטיזן. עכשיו אנחנו התחלנו לקרוא, קראנו את כל השיר, נתנאל קרא את כל השיר, והתחלנו שורה שורה, ושלחנו גם לך
36 תרגומים בכל מיני שפות, כולל אוקראיני, אבל בגלל שאת העבודה הזאת עשה שלמה לרמן חברי, ומכיוון שבלתי אפשרי בשבילו לקבל אישור לזכויות יוצרים של כל המתרגמים, אני כתבתי לכם שאנחנו לא נוכל לדבר על התרגומים, אבל כן מותר לנו לקרוא את שיר הפרטיזנים ביידיש, לתרגם אותו, לנתח אותו, ולהזמין את כל אלה שסובלים מפלישה היטלראית, להצטרף לפירוש. הגענו לשורה איפה שיש מילה כיור, ואני בהתחלת הסבר מה זה המילה הזאת. וההסבר הוא מפותל וארוך, ויכול להיות בלה שאת שמעת חלק ממנו בזמנו. אני עכשיו באמצע הסיפור של הפגישה שלי. אבל כדאי שתמשיך מאיפה שזה, כי האוילם מפסיד בינתיים. לא, לא מפסיד, מפני שאני רוצה שתשתלבי לעניין, אני כבר גומר. אני באמצע הפגישה עם שזר, פרופסור שברוק ואני, את זוכרת סיפור כזה שלי? איזה סיפור? איך אני ופרופסור שברוק פגשנו את זלמן שזר, נשיא שלישי של מדינת ישראל, שזה מוביל להסבר של המילה כיור. אם את לא זוכרת, אז יופי. לא, אני לא זוכרת, אתה יודע, הזיכרון שלי זה נושא כאוב, אבל אני רואה במילון שכיור זה שחר. באיזה מילון? במילון, הוא מבוסס על ויינרייך, זה לא ויינרייך, זה המילון של מדם, אז לפני שאת הגעת, מה שאני עכשיו ממשיך, משתלב עם מה שדיברנו לפני שהגעת. כן. המילה שחר, זה תרגום בסדר של המילה כיור, אבל כמו שאני אמרתי לכולכם, עכשיו אנחנו כולנו ביחד ממשיכים להסביר, מילון שמסביר מילה אחת במילה אחרת, איננו מילון אטימולוגי, והמילה שחר היא נכונה, אבל מאיפה מה הקשר בין שחר לכיור? בזה אני עכשיו עוסק. אוקיי. והשאלה שלי לנתנאל ולכולכם, אנחנו הגענו למצב שאני מתאר את הפגישה עם שזר, כאשר שני ליטיגנטים, שני אנשים שיש להם סכסוך, מגיעים בפני בית דין של 3 דיינים, הרי במאות 14, 15, 16, 17, 18, 19 יהודים לא התדיינו אצל הגויים, אלא התדיינו אצל הרבנים, אצל בתי משפט יהודיים. ושזר, כשהוא ישב במוסקבה, בספריות במוסקבה, חיפש איך דיברו יהודים ביידיש במאות האלה. לפני כמה פגישות אמרתי לכם שאין לנו, לא היו טייפ ריקורדרים במאות האלה, ולכן יש לנו ידיעות מעטות ביותר כיצד יהודים דיברו יידיש, אבל כולנו יודעים שהם דיברו, 1000 שנה דיברו. אמר שזר בליבו, שהוא היה חוקר של תולדות תרבות ישראל, חוקר רציני, אילך לרספונסה, לספרות שאלות ותשובות רבניות, שם אני אמצא איך דיברו יהודים ביידיש. למה? אז התחלתי להגיד, כאשר שני ליטיגנטים, שני יהודים שמסוכסכים ביניהם, באים בפני בית דין של 3,
יושב בצד לבלר ורושם כל מילה. השאלה שלי, ואז בלה הגיעה, למה היהודים היו צריכים להעיד ביידיש? למה לא בשפה אחרת? נתנאל התחיל להסביר בכיוון, ואני שואל את בלה, למה את חושבת בספרות הרספונסה מהמאות ה-15 ואילך, שזר מצא איך יהודים דיברו ביידיש במעמדים כאלה של סכסוכים בפני רבנים. יש לך השראה? זה נראה לי כאילו באופן פשוט, כן, יש לי הסבר פשוט, אבל זה לא בהכרח ההסבר הנכון, אם אתה כל כך חוקר. ואני חושבת שנתנאל באמת עלה על הנקודה, זו הייתה השפה המשותפת. כולם הבינו, דיון בפני דיינים צריך להיות בשפה שאנשים יבינו, לא בשפה גבוהה. מה זה אנשים יבינו? אני רוצה אנשים, יותר... צבי, נו, מדברים על יהודים, כן? אנשים. שני יהודים באים... רגע, אבל היהודים מעידים בפני הדיינים, הדיינים מבינים גם דברים אחרים. כשאת אומרת, אבל מה שחשוב זה מי שבא אל הדיינים, הם מביאים את הדברים בשפה השגורה על פיהם, ונניח שאחד מהם... זו התשובה, בסדר, זאת התשובה. ונניח שאחד בא מאמסטרדם והשני בא מוורשה, שניהם יודעים יידיש. אפשר גם בלדינו, כן? בסדר, זאת התשובה האבסולוטית שהרי ברגע שיש פסיקה הלכתית, אתה צריך לפסוק, אני אמנם לא רב, אף על פי שפעם כינו אותי רב, זה לסיפור אחר, אני לא יודע הלכה, אבל נתנאל יוכל להגיד לנו, הרי בבית משפט, איפה שיושבים רבנים, הם צריכים, אני מבין, לסלק כל חוסר בהירות, ולכן הליטיגנטים שבאים להציג את הבעיה, כמו שבלה אומרת, אם הם מדברים בשפה היומיומית שלהם, זו יהיה הדרך הכי ברורה, ישירה, להציג את הבעיה, ואז הדיינים יוכלו לפסוק בלי כל מכשול נוסף. מסכים נתנאל? כן, כן. זו שפתה. ויושב בצד לבלר, ורושם כל מילה, ולכן כאשר הדיינים האלה, הרבנים האלה, הוציאו ספרי שאלות ותשובות שלהם, של בתי המשפט שהם ישבו שם, הם עושים את זה על סמך פרוטוקולים כתובים. אני חוזר לפגישה עם שזר, זה הכל מתקשר. אומר לי שזר, תשמע, ביקשתי מפרופסור שמרוק, אני מוסיף ידידי, הרי הוא הכיר אותו מקודם, ולא אחזור על מה שסיפרתי לכם לפני שבלה באה, ביקשתי ממנו שסטודנט שלו ייכנס לכרך הראשון של פילולוגישה שריפטן בהוצאת איבו בווילנה. אז איבו הייתה עדיין בווילנה ב-1931. אז פורסם הכרך הראשון מטעם מכון איבו בווילנה בשם פילולוגישה שריפטן. אומר בכרך הזה אני פרסמתי את כל העדויות ביידיש שמצאתי במשך דורות ברספונסה בספרות השאלות והתשובות, החל מהמאה ה-15 ועד למאה ה-19. אבל מה, אומר שזר, יש לי בעיה. אני רוצה להכניס את המאמר הזה על שאלות ותשובות ביידיש
לספר שאני עומד להוציא בהוצאת מוסד ביאליק בשם אורי דורות. והספר הזה, זה הוא אומר לי ב-1970-71, הוא אומר לנו. בספר הזה יכניסו גם את המאמר שלי על שאלות ותשובות ביידיש. אבל מה קרה? כאשר אני עזבתי את מוסקבה, אפשר להשתיק את ה... כן, כן. כאשר עזבתי את מוסקבה ועברתי לפולין, היו לי איתי פתקים שרשמתי בספריות במוסקבה. זה מספר שמרוק, כן? מה? זה מספר שמרוק. לא. אז מי? זהו, את רואה, אני הייתי חייב לספר מה שהיה. אני יושב עם פרופסור שמרוק, שביקש ממני לבוא איתו לשזר. שזר מספר את זה. שזר מספר, אני יושב עם שמרוק בחדרו של הנשיא השלישי של מדינת ישראל, בביתו של נשיא המדינה, בחדר שלו. כי שמרוק ביקש ממני שאני אעשה את העבודה, ואמר, תבוא אל שזר, נבוא אליו ביחד, והוא יסביר לנו. אוקיי. אז שזר אומר, אני עזבתי את רוסיה, לא יכולתי לקחת את הספריות ברוסיה, לקחתי פתקים. ומהפתקים האלה, אני רוצה להרכיב מאמר, שכבר פרסמתי בפילולוגישע שריפטן ב-1931. אבל שזר אומר לי, ולשמרוק, אני לא בטוח, האם לא טעיתי, אתה חייב לקחת את המאמר שלי בספרייה הלאומית, ואתה חייב להזמין את כל ספרי השו"תים שראיתי במוסקבה, בתקווה שהם ישנם בספרייה הלאומית, ואתה צריך להשוות את המאמר למקורות של הספרות הרבנית שתמצא בספרייה הלאומית. אני לא רוצה להדפיס עוד פעם מאמר בלי בדיקה מחודשת. זה קורה לכולנו. כשיש לנו מאמר שהדפסנו, כולנו זה כל מי שכותב על מדעי יהדות, ואתה רוצה להדפיס אותו מחדש, אתה בודק אם אפשר לשפר, אם טעית במשהו. אז אומר לי שזר, שמרוק מטיל את זה עליך. מה אני אגיד? לא. בשבילי זו הייתה הזדמנות פז ללמוד עוד משהו על לשון יידיש ועל תרבות יידיש במאות ה-15, 16, 17, 18, 19, שזה לא היה בדיוק תחום התמחותי, אבל זו הזדמנות פז. יצאנו מהפגישה הזאת, ואני רצתי לאולם קריאה ליהדות בגבעת רם. אבל מוחי היה מוטרד. אני אף פעם לא קראתי ספרות שאלות ותשובות רבניות. מה אני אביא? אמנם שזר אומר שזה ביידיש, כי העדויות הן ביידיש, אבל הלכתי, הזמנתי על פי המאמר של שזר מ-1931, כל הספרים היו בספרייה הלאומית, בתוך שעה קיבלתי אותם, ונעשה לי שחור בעיניים.
כל הספרות הרבנית הזאת כתובה באותיות רש"י, ומי שמכיר כתיב רש"י, יודע שזה לא בדיוק אותיות של ימינו. זה לא בכלל. זה בכלל. ואני יושב מול הספרות הרבנית, מול העדויות ביידיש, בכתב רש"י. אבל מה שהציל אותי היה שבגיל 6 למדתי בחדר, ולמדנו תורה, וכנראה אז כבר התוודעתי לכתב רש"י. לקח לי חצי שעה והתגברתי. למה? כי כאשר החלטתי, זה הכל נכון, כן? זה לא אגדות. כאשר החלטתי לעלות לארץ בגיל 19, לקחתי איתי דבר שחשבתי שהוא אוצר משפחתי שחייב להיות בביתי עד יום מותי. ומה זה היה? 10 כרכים של חוק ישראל, ככה זה נקרא, של התורה, עם מבית פירושים, כן? עם פירוש רש"י ועוד הרבה פירושים, שהיה לנו בבית, ושעל הגף שלו, כריכה מפוארת, היה כתוב חיים מנדל שוורץ, שם סבי, שאיתו גרתי בבואנוס איירס באותו בית. איך זה הגיע אליו אוצר כזה? אספר לכם. אני כבר להבדיל נראה כמו... יחיאל, אני פשוט באתי מאוחר, אני צריכה לצאת מוקדם, וזה גם אחרי 7:30 כבר. אז אנחנו כנראה נמשיך את זה גם בפעם הבאה, מכיוון שאנחנו באמצע קריאת שיר הפרטיזנים, וזו המטרה העיקרית. אבל בדרך יש כל מיני דברים שצריך להסביר. השעה 7:33. אוקיי. תם ולא נשלם, תזכרו שאנחנו רק בהתחלת הדיון בשיר הפרטיזנים, ואני קראתי לפגישה הזאת, כן, בעקבות זום שיהיה באיבו ב7 באפריל, כן, אבל זה אספר לכם פעם אחרת, אבל הכותרת הזאת מתאימה למה שאנחנו מנסים לעשות. התקווה יותר חזקה מן החיים. ושיר הפרטיזנים הוא שיר של תקווה של עם שנמצא תחת כיבוש היטלראי לפני 80 שנה, וכנראה משהו דומה באוקראינה בימינו. אני מודה לכם על ההקשבה, סליחה על הסיפורים המפותלים, אבל אצלי זה חלק של סיפור אחד גדול. אז תודה רבה, ונמשיך בפעם הבאה. בפורים מתוכנן להיפגש, כי אני לא בטוח אוכל. מתי זה? רגע, יום חמישי, שזה יום פורים בירושלים. אני הייתי רוצה להיפגש, כי דווקא בפורים, המן, פוטלר, היטלר, אין יום יותר טוב כדי לתת משמעות לשיר הפרטיזנים 80 שנה לאחר שהוא עזר לאנשים לשרוד. אז אני כן רוצה לקיים בפורים. טוב, אני עוד לא יודעת, זה תלוי בנכדים, אני יכול להבין, אבל למען היוטיוב, למען ההקלטות, למען 3,600 או
אנשים שנכנסים להקלטות שלנו, אני חושב שאני חייב. אז תודה רבה לכם באמת על ההקשבה ועל הסבלנות, כן? ולהתראות ביום חמישי מי שיוכל. להתראות.